היא מסוג הבחורות שלא יוצאות עם ארנק, היא מאלו שנותנות מעט ולוקחות בענק. יש לה 2 תחומי עניין ו3 אחיינים, קעקוע על הרגל ואלפי ידידים. היא תמיד הולכת יד ביד עם עוד בחורה, הכירה את היחצן שמתייבש לו בכניסה. היא מתלבטת בין קרימינולוגיה למשפטים, דגמנה קצת בעבר ואם תרצו יש תצלומים. בנוסף לכל, בנוסף לכל, בנוסף לכל, היא לא סופרת אותי, היא לא סופרת אותי. היא תמיד תשתה יין או משהו בסגנון, מעשנת לייט שלא יכאב לה הגרון. היא הגישה משקאות ומכרה לכם בגדים, היא אמרה שזה נפלא עד שסובבתם את הפנים. היא כל הזמן נמצאת במקום הנכון, היא עושה קצת כושר ומדברת המון. היא תמיד באופנה ואתם אף פעם לא ייתן עופף לשלום, ותחשוב רק אל תבוא. ובנוסף לכל, בנוסף לכל, בנוסף לכל, היא לא סופרת אותי. ויש לה מאגר של הבעות פנים, אבא מגונן וכישורים חברתיים, 1000 סיפורים שלא נגמרים, טעם נוראי במוזיקה ובסרטים. ובנוסף לכל, בנוסף לכל, בנוסף לכל, היא לא סופרת אותי, היא לא סופרת אותי. ואם תציע לה צ'ייסר, כל מה שהיא תגיד זה לא, לא, לא.